היום צ'רלי מתחיל בית ספר. הוא ילמד באנגלית, כי זו שפת הדיבור אצלו בבית. הוא כאן, כי הוא לא כל כך ממושמע. Down. Good boy. Stay. הגוף שלו מקשקש בזנב, הוא לנוח. Stay. אבל הוא לומד. Stay. אבל לפני שפגשתי את צ'רלי בפנסיון הכלבים, פגשתי את מאיה בגינה. והיא סיפרה לי משהו על אילוף הכלבים בכלל. ואיך שהיא הגיעה לנושא הזה. שמי מאיה טאוויל ברודי. אני מאמנת כלבים ומטפלת התנהגותית. אני עובדת במקצוע כבר כשבע שנים. מאוד נהנית ממה שאני עושה. ומאמינה שאני עושה טוב. מה שחשוב לי זה לחבר בין אנשים לכלבים. אני עובדת בכל הארץ, אני עובדת, מתמודדת עם כל מיני סוגים של בעיות. אני עובדת עם גורים, אני עושה אבחוני אופי לכלבים, שזה מאוד חשוב. אני עובדת עם בעיות התנהגות שנוצרו, ואני עובדת כדי למנוע בעיות התנהגות. יש לי תמונות עם כלבים מגיל, נראה לי חצי שנה, שמאוד אהבתי. אני זוכרת שכשהייתי קטנה, כל כלב שראיתי ברחוב, הייתי ניגשת אליו. אפשר ללטף, אפשר ללטף. היו לי כלבים כשהייתי קטנה הרבה, ופשוט אהבה מאוד גדולה. והגעתי לזה כשחיפשנו דירה, אני ובעלי. וכל דירה ש... צ'ילי, בוא. כל דירה שהיינו נכנסים אליה, והיה שם כלב, אז אני פשוט הייתי מתרכזת בכלב. פחות בדירה, ואז יצאנו חוצה. ובעלי אמרה, תגידי, מה את חושבת על הדירה? אמרתי, לא, לא יודעת, אבל איזה כלב מדהים, ראית? ואז הוא אמר לי, תקשיבי, מה דעתך? אולי תתחיל לכיוון הזה. אולי תתחיל לכיוון של אילוף כלבים. וזה באמת מה שעשיתי. למדתי שנתיים, עשיתי התמחות בבעיות התנהגות של כלבים. ומאז אני נהנית להגיד שאני עוסקת במקצוע שעושה לי הרבה כיף. אני גם מאוד אוהבת את העובדה שאני יכולה באמת להשפיע על איכות החיים של האנשים ושל הכלבים. אני הופכת מצב שהוא לא קל למצב שהוא הרבה יותר כיף. הישראלים מכירים כלבים? אוהבים כלבים? אני חושבת שכן. שישראלים, קודם כל, הישראלים אוהבים כלבים. אבל עדיין, הרבה פעמים, מסתכלים על כלב כאיזשהו משהו, כאיזו חיה כזאת שאפשר לקחת לקשור בחצר, או אפשר לקחת ציוד בחצר, עם מינימום משקה, עם מינימום יחס. הרבה מאוד כלבים ניטשים בארץ. בעצם מה שאני לומדת את הכלב זה משמעת עצמית. הוא לומד לפתח משמעת עצמית, להישמע להוראות ולחיות בסיטואציה הלא טבעית של לחיות עם בני אדם בסביבה עירונית. קודם כל, כשאני רוצה ללמד משהו חדש, כלב משהו חדש, לעבוד עם אוכל זה הצורה הכי נעימה שאני יכולה ללמד אותו לעשות משהו. אז יש הרבה כלבים שאתה קורא להם, הנה דוגמה, בואי צ'ילי. בואי. אם אני אגיד לך עכשיו שבי. ארצה. כל מה שהיא מחפשת זה את המזון. אז מזון זה טוב כשאנחנו מלמדים בשלב של הרכישה, בשלב של ההטמעה, שזה שלב מאוד חשוב. אם מזון, אז רק בפקודות כמו אליי, שזה פקודות שתמיד צריכות להיות כיף, כיף גדול. נימת הקול היא שקובעת. צ'ילי, צ'ילי, בואי לפה. וצ'ילי בא. טובה, והיא גם מתיישבת. אוקיי, כי כשאני עובדת איתה על פקודה, כמו להגיד בוא לכאן, היא יודעת שהיא צריכה להגיע ולהתיישב. כשהיא באה עכשיו, היא באה מתוך קבלת סמכות. היא באה עם הראש למטה, היא באה, היא מקבלת סמכות. מצד שני, כשאני עובדת על פקודה כמו אליי, שזו פקודה של כיף, שאני רוצה שהכלב יתלהב מזה שקראתי לו, אז אני אעבוד בצורה של חיזוק. אליי! שלום, שלום. טובה, כן, איזה טובה. כלב שנובח יש לו הרבה מאוד סיבות. לפעמים זה סיבות מוצדקות. מישהו עבר והוא רוצה להטריע בפני איזשהו פולש לטריטוריה, אז הוא נובח, בהתנהגות נורמלית. כשהבעלים חוזרים או הולכים, הרבה פעמים כלבים נובחים, זה התנהגות נורמלית. הנה, למשל, צ'ילי עכשיו נובחת. היא מטריעה, היא אומרת לי, לא רק שהיא נובחת, היא הולכת אל השער, היא נובחת, והיא באה אליי, היא אומרת לי, תקשיב, יש כאן משהו בחוץ שמטריד אותי. הם משפצים. אז יש שם פועל שמעביר דברים לתוך מחולה. הוא מחפש סיגנלים ממני שיגידו לי. כשהוא דואג, הוא שואל אותי, תגידי, יש על מה לדאוג? הרעש הזה שאני שמעתי, הוא מסוכן? זה בעיה?
ברגע שאני אתנהג כרגיל ואני אמשיך בעיסוקה, אם כל בסדר, אז אני אקלוט שהאווירה היא רגילה. מאוד מאוד חשובה לי, כשאני עובדת עם בעיות התנהגות בכלבים, נורא חשוב לי שיתוף הפעולה של הבעלים. משום שאני יכולה להגיע עם הכלב לתוצאות מדהימות, אבל אני מאלפת כלבים, אני מאמנת אותם. ואם הבעלים של אותו כלב, השותפים שלו לחיים, לא יקחו את האחריות לידיים וישנו את הגישה וישקיעו איך נקרא לזה, בשינוי ההתנהגות הזה שלהם ושלו, אז לא יתרחש ממש, לא יתרחש שינוי. אז בעצם בית הספר הזה מלמד את הכלבים, אבל גם את הבעלים שלהם. לחלק מהבעלים יש ניסיון קודם, ועבור חלק אחר, כלב זה ניסיון חדש. זו פעם ראשונה שיש לנו כלב, לא היה בנו. והבאנו לכאן את ברקי, הכלבה שלנו. ולמה? למה? כי היה לנו קשה להסתדר איתו בבית. בבית ובגינה, היא עושה לנו את הגינה, ונבחה בלילות, והייתה מאוד רגישה לרעשים, בעיקר לחתולים שהסתובבו בסביבה. והרגשנו שקשה לנו, כמעט הגענו למצב שהחלטנו לוותר עליה. אנחנו רואים שהיא יותר ממושמעת, מוכנה להישמע להוראות, מוכנה ללכת בצורה מסודרת, יודעת להתעלם מחתולים, יודעת להתעלם מגירויים בסביבה, ואנחנו מקווים שזה יקרה גם בבית, לא רק כאן. הרבה בעיות בבית מתבססות על העובדה שאנשים לא יודעים לבסס סמכות מול הכלב. ברגע שהיררכיה והסמכות בבית הן לא טובות, יש לנו כלב שלוקח את, את העניינים לידיים שלו. ואז, קודם כל, כשאני מגיעה למשפחה, הרבה פעמים מה שאני עושה זה בעצם סדר במאזן הכוחות בבית. צריך לעבוד עם הכלב מגיל צעיר, לחשוף אותו, ללמד אותו, לקבל סמכות. וכשאני מדברת על סמכות, אני לא מתכוונת לאלימות. סמכות ואלימות זה לא אותו דבר. בוא נפריד. אין צורך להשתמש באלימות עם כלבים. להפך, אלימות גוררת אלימות. כמו עם בני אדם. תחשבו על עצמכם, הרבה אנשים שאתם רוכשים להם כבוד, הרבה אנשים שהם ברי סמכות מבחינתכם, הם לא אנשים אלימים. אני אעבוד מתוך שליטה עצמית שלי, כדי ללמד את הכלב שליטה עצמית. לא יכול להיות שכלב בבית לא ישמע לאחרון הילדים מבחינתי. מדברים על היררכיה ועל מנהיגות ועל להקה. כלב שנכנס ללהקה שלנו, למשפחה שלנו, חייב להיות הכי נחות בלהקה. היום בעצם ניכנס לעבודה בכלבייה. מה קורה בכלב וכלילו בכלבייה, עושים איתו, לעבוד עם שני כלבים שונים, אחד מהם מאוד מאוד נחמד ומנצ'י, והשני מאוד גדול ועם בעיות של תחתונות. בן שנתיים, הוא היה כלב עמותה הרבה זמן. הגיע לכמה בתים וחזר, ועכשיו הוא הגיע לבית מקסים, בדיוק בשבילו, עם אנשים שיכולים להיות סמכותיים, יכולים בדיוק לתת לו את מה שהוא צריך. שאלתי עוד כמה שאלות. וזהו, אז הם מתחילים נכון בעצם. חודש וחצי אחרי שהוא הגיע הביתה, אתה באמת יודע מי זה הכלב, ואז אתה יכול לעבוד עם הבעיות שעולות מתוך הגידול שלו. וזהו, וזה נכון להתחיל לעבוד, כי זה יחסית בתחילת הזמן שהוא אצלהם, אז התנאיות שלו בבית הן לא כל כך מקובעות. אפשר לשנות, אפשר להתחיל את זה אחרת. וזה מאוד מאוד חשוב. נעבוד הרבה על משמעת. ועם קרא יצר טרף מפותח שהוא, זה אומר כל דבר שרץ, אופניים, סקייטבורד, עם אנשים שרצים, כל דבר כזה, הוא מאוד בלרדוף. לא! לא, הוא לא יודע כלום עדיין, ממש בשלב הראשוני. אז זה כיתה א' בשבילו. בדיוק. מהסיבה הזאת בעצם לוקחת אותו החוצה לעבוד בשדה. שם, עד שאני לא, עד שהוא לא ילמד לעבוד כמו שצריך ואני עבוד איתו עם הלטי שזה יותר קל, אני רוצה למנוע חיכוך, לעבוד איתו עם מעט גירויים כדי לעבוד על הלמידה, באמת. כלב חריף, יש לו תכונות מאוד מאוד טובות בכלב, צריך קצת משמעת והוא יהיה בסדר. צריך לדעת לקבל סמכות. הוא לא פרנדלי במיוחד. לא, ממש לא, הוא טיפה חשדן. אני לא יודעת מה עבר עליו במהלך הזה. בסך הכל כלב טוב, יש לו משיכה חברתית, בסך הכל בסדר.
ישר. בסך הכל, ג'רי באמת בסדר. וכשאני מגיעה כעבור שבוע, הוא כבר לפנים הרבה פעמים. אבל אם הנושא של החתול יש לו עוד פעם, קשה לו לדפק. מה יוצא אותו בכוח? ואז הוא אומר לו בשפת כלבים, עם דחיפה באגן, סליחה, פה אני קובע. והיא מצהירה לו, גם עם דחיפה בשפת כלבים, לא, אני קובע. היום הוא אצלנו חודש וחצי, וההחלטה לקחת אותו לאימון, לאילוף, הייתה בעקבות זה שהוא נורא חזק וקשה נורא להסתובב איתו. תוקפן מאוד כלפי חיות, גם כלפי אנשים. בגלל שיש לו עבר שאנחנו לא כך מכירים אותו, בכל פעם שמישהו התקרב היה נוהג באופן חשדני, זה היה תוקף. הוא ממושמע, זאת אומרת, יש מספר דברים. בעיקר שהוא למד את הילפו אותו בעבר, יש דברים שהוא יודע. מאיה עשתה עבודה. פעם כלבים היו כלבים, הם היו כלבי עבודה. הם נכנסו הביתה, היה להם מטרה, ואז הגבולות היו מאוד ברורים. היה מגיע כלב, הוא היה רועה צאן, הוא היה שומר על הבית, הוא היה עושה מה שהוא היה צריך לעשות, מבחינת התפקידים המיתולוגיים של הכלבים. והיחס אליו היה כזה, הוא תמיד היה מקבל את האוכל האחרון, כי הוא היה מקבל שאריות. והוא תמיד היו עובדים איתו באיזושהי דיסטנס, באיזשהו מקום מאוד מאוד מוגדר של סמכות. היום כלבים נכנסים אלינו הביתה, וזה טוב, כי הם חיות להקה, הם מסתדרים איתנו יופי. אנחנו הופכים אותו לבן אדם, אנחנו מלטפים אותו יותר מדי, אנחנו מתעסקים איתו יותר מדי, אנחנו מפנקים. ברגע שאני מפנקת כלב, אני משבשת את מאזן הכוחות בבית, אני יוצרת המון בעיות התנהגות מחרדת נטישה ותלות, ועד בעיות תוקפנות מאוד גדולה, שלמשל בעניין של פעילות יתר, אני רואה תוקפנות מאוד גבוהה אצל כלבים קטנים. כל מיני צ'וואווים ופינצ'רים, כשהם באים במגע עם המון המון פינוק יתר והרבה מרימים אותם על ידיים, נותנים להם עמדה של שליטה, לא מביאים אותם במגע עם כלבים אחרים כי הם מפחדים, כי הם קטנים, אבל הם כלבים. הם יודעים, הם מבינים שפת גוף של כלבים אחרים, אין שום סיבה שהם לא יסתדרו, ואפילו עם דני ענק. זה אותו דבר, גם כלב קטן הוא כלב. הוא עובד עם אותם אינסטינקטים, אותם רפלקסים, אותם התנהגויות. אותה שפת גוף, צריך לחשוף אותם בגיל צעיר, צריך לא לפחד, לא להרים אותם הרבה על הידיים, זה לא צעצוע, זה כלב. בגלל שמרימים אותם הרבה ומתעסקים איתם הרבה, הם נורא לחוצים, כי זה לא נעים. אני חי בעולם של ענקים, כשאנחנו מדברים על כלבים ואנשים בבית, תתייעצו עם אנשי מקצוע. זה שווה לכם את ההשקעה. אתם לוקחים כלב, אתם לוקחים אותו ל-10 שנים, 15 שנים. שווה לכם להשקיע בהתחלה מספר חודשים קצר, כדי שיהיה לכם כלב שתהנו ממנו.